ימין. מה זה היד ימין? איזה יד אתה כותב? אוי, מה עיגונים? רגע, זה אני לא יודע, אומר. השוער 78, ריאל מדריד, ולוורדה 84. מה הוא עלה? קלפים יפים החדשים של השנה. תראה לי, תראה לי. 88, 95. וואו, איזה קלף יפה. צ'לסיה. ריאל מדריד. ברצלונה. בוא נראה מי קיבלת מברצלונה. עם זה אפשר לקנות קלפים בחינם, בלי כסף. באמת? תשמור. גבי 94. מה? הוא עלה משנה שעברה. הוא עלה את המספר. 95. צ'לסיה. 91. ליברפול. 85. ריאל מדריד. איזה מספרים, אה? עכשיו אני בוחרת צד שמאל. בזה. בוא נראה מה יצא. וואו, פה יש הרבה. כאילו בקבוצה של אהלן מאסטר סיטי. מה זה הקלף המיוחד שיצא לך? מאסטר סיטי 81. לא, יש קלף אחד מיוחד בכל חבילה, לא? כן, רגע. 79. מנדי 79. הקבוצה של ליברפול. השוער 80. 93! שחקן מפעם! 90 מגאיטו. 96! זה דרומה! זה קלף יפה. 93. מישהו מארסנל. וואו. הקבוצה של ברצלונה. 84 ברי מינכן. אלברס 85. מה זה? אולי יש את ג'וק בלינגהאם? 85 השוער של אתלטיקו מדריד. 78 לא יודע איך קוראים לו. 81 מישהו אומייגאד, יש פה דברים מטורפים. אומייגאד, מספר 90. וואי, זה קלפים יפים. זה קלף שחור. 88. 91. 90. מיליטאו ריאל מדריד 81. עכשיו דברים גרועים. כל אלו הקלפים שיצאו לי. יפה.